המצוד אחר הרכב המשתולל מסוג פורד מונדאו נמשך דקות ארוכות והשניים נמלטים אל מחוץ לבאר שבע לכיוון דימונה. ניידות המשטרה אחריהם כל הזמן. במהלך הנסיעה הפרועה מזהים השוטרים שהחשודים משליחים מהחלון סקיות ובהן סמים. אני זורק סמים באוטו. מי הנהגת שאחריי מולכויות הסקיות, הסקיות של היידרון? עברות שלוש איתך, עברות שלוש איתך, סגור אותו. במהלך המנוסה כלי הרכב של סוחרי הסמים נפגע ומאבד צמיג, אבל הם ממשיכים להימלט. גם השוטרים לא מתכוונים לוותר. כאן מאבד הרכב הנמלט עוד צמיג, אבל הצעירים נחושים, הם ממשיכים להימלט מהשוטרים. תהיו שם חזקים, הוא לא רואה בעיניים, הוא עולה מדרכות הכל, תהיו חזקים שם. מערץ שליטה לרגל. תהיה בגנים שלו יפוצרים, הוא ממשיך לנסוע על הגנתי. השוטרים מנסים להוריד את רכב החשודים לשוליים, אך הם פוגעים בניידת וממשיכים לברוח. הנוסע שליד הנהג פותח מיד את הדלת ונמלט. ליאור כנפו, ראש משמרת הסיור בתחנת באר שבע, מזנק על נהג הרכב ועוצר אותו. הנהג היה בהלם מוחלט טרם ההשתלטות וגם בהשתלטות עצמה. כפי שרואים גם בסרטון, ההשתלטות הייתה לרצפה, לוקח לו את הידיים לאחורה, עוזק אותו ולוקח אותו לניידת בלי יותר מדי התנגדות. כל הדרמה הזאת מתרחשת לעיניהם של כל הנוסעים בכביש. אנדרי פושיבאי, שותפו של יור, לא מתכוון לוותר, פותח במרדף אחר החשוד שנמלט לשטחי הפזורה הבדואית ומצליח להשתלט עליו.